עכשיו פרקינס משתחרר. קצר, זיס ראשון על הריבאונד. תן לנו שלשה. הנה שלשה. פייטון וויליס. כדור חוזר אדום. יש איזושהי תחושה, תנודה, מומנטום, אנרגיות. בטח עם שלשה כזאת תיכנס והיא נכנסת לוויליס. והנה אנחנו ב-12 הפרש. נפרטי לקראת פתיחת הרבע האחרון. עוד יהיה פה מעניין. פייטון וויליס יורד, קודם כל מהלך יפה של זיס, כן. הוא מתקיף את הצבע ומוציא את פייטון וויליס לשלשה השנייה שלו, שנייה שלו כבר ברבע הזה, ופייטון וויליס, אני מסתכל על הפנים שלו, לא יודע, מוחזר. גורם לוקח תנופה, 5 שניות לסוף ה-24, וויליס מקילומטר, וויליס! וואו, שוב היה פוזיישן הגן, הייתי טוב, אבל וויליס עוקץ. זה הזמן של האדומים להתחיל לדייק. הנה דוגמה. הנה דיוק. הנה דיוק, ושוב ההפרש יורד ל-8. טוב, תסתכל על המסך, האחוזים של קריית אתא ל-3 גרועים יותר משל גלבוע. עוד שלשה! עוד שלשה! עוד דיוק. שלשה.